אני עושה לכם סרטון השראה לנסיעה. בא לי שזה יהפוך להיות ממש פינה חדשה, השראה לנסיעה. וסיפור מקרה אמיתי, זאת בת של בת 1.5 שנה. זה פוצץ לי את המוח. זה פוצץ לי את המוח. כי המסר עובר שנסיעה לא שמורה רק לתינוקות שנולדו. היא כלי הורי עוצמתי, במיוחד בגילאים שבהם הפרדות, כן, הרי אנחנו מתחילים להיפרד מהילדים שהם גדולים והם הולכים לגנים, והם הולכים לסבא וסבתא, ואנחנו בעצם חווים הרבה יותר היפרדות מהם, ואנחנו נדרשים לפצות כשאנחנו נפגשים. קודם כל, מודעת לעובדה שהיא נדרשת לרכישת מיומנות. ככל שהתינוק גדול יותר, כן, אז הוא כבד יותר, ויש לו יותר דעה. אז גם התינוק צריך להסתגל למנסה, גם היא צריכה להסתגל לנסיעה. הן צריכות למצוא, זה ייקח זמן, אבל היא מוכנה ללכת את הדרך כדי לקבל כלי הורי מטורף שיעזור לה ביום-יום. כשהיא לוקחת אותה מהגן והיא שמה אותה שנייה בתוך המנסה טבעות והן מתחבקות, או כשהיא נכנסת לארוחת שישי והיא רוצה לשמור אותה רגע אצלה עד שהיא מרגישה בנוח רגע כאילו לרדת ולהתמסר לסיטואציה. אז גם בשגרת ערב שהילדים רק רוצים אותנו ונתלים לנו ככה מכנסיים ואנחנו רוצות רגע להכין חביתה בשקט, אז עכשיו היא יכולה לעלות על הגב ולהיות חלק מהסיטואציה הזאת, ואני לא צריכה כאילו להתבאס ולכעוס ולרטון, אלא יש לנו רגע של חיבור. הדברים האלה, הם מצריכים משהו שמילים לא תמיד יכולות לתת, אלא רק קרבה ומגע, וזה פוצץ לי את המוח שהמסר עובר. גם בגיל 1.5 שנה, גם בגיל 2 שנתיים, גם בגיל 3, וזה וואו. איזה כיף היה לי איתך.